לראש, אמרת לך... או, קש, קל! לראש, אורי, זה שחור. לראש, מה יש? אין משהו קומפש, כן, זה יכול להיות. נאו, אין לנו גוי סובי, עצמו מצילי לי לא בנאו. נכון, הוא בעצך, אין לנו... אה, בלי גובו, ודי בוא נגוי איזה שבו נשאר לך בקר השטריט. אתה מאוד דו, כאלה כזה, לפקר מה יש לקרוא. בוא, נקוי בקסות מול, למה שבו תגיעו עם עצמו, אני נקוי ג'י הקאי בפנאט. איך אלה? נא. אוכו, מה Tell him anything, because I put it on Facebook here. Tell him in the talk. He put it on Facebook! To show the people how he's talking about it. What do you do?